כיצד גומלים מהרטבת לילה? ובכן, הרטבת לילה, הגמילה מהרטבת לילה, מתרחשת בדרך כלל באופן ספונטני, בלי התערבות חיצונית של ההורים. לעומת גמילה מהרטבה בזמן עירות, ששם יש בהחלט מקום להתערבות של ההורים ולתכנון, הרטבה בלילה פשוט נעלמת עם הזמן באופן ספונטני. ברוב המקרים, ההורים מגלים שביותר ויותר בקרים הילד מתעורר עם חיתול יבש, ובעצם מתוך כך אפשר להסיק שכנראה מתרחשת פה גמילה ספונטנית, באיזשהו שלב פשוט מורידים את החיתול והילד גמול. באותם מקרים שזה לא קורה, וההורים מרגישים שהם זקוקים לאיזושהי התערבות נוספת, המרחב ההתערבות כאן הוא די מצומצם. אפשרות אחת זה פשוט להוריד את החיתול בלילה לכמה ימים, מורידים את החיתול בלי להתחיל להתערב בחיים של הילד, לא מגבילים אותו בשתייה ולא מהירים אותו כמה פעמים בלילה ולא מכריחים אותו להתפנות בשירותים מספר פעמים לפני השינה, פשוט עוזבים אותו לנפשו וצופים במתרחש. מבצעים את הפעולה הזאת למשך בערך כשבועיים וצופים. אם במשך השבועיים האלה מסתבר שמספר הלילות היבשים הולך וגדל לעומת מספר הלילות היבשים שהיו לפני שהסרנו את החיתול, זה מלמד שמתרחשת כאן פעולה של גמילה, ובעצם אפשר להמשיך ככה והילד הולך ונגמל בעצמו. במידה ועוברים 10 ימים, שבועיים, ולא רואים שינוי בשכיחות הלילות היבשים, דבר ראשון, אפשר להחזיר את החיתול לשימוש ולהמתין מספר חודשים. אפשר כמובן גם החל מגיל 3, 3.5, 4, אפשר כמובן גם להתחיל התערבות באמצעות זמזם ולטפל בבעיה ולזרז את תהליך הגמילה.